המאמן של הפועל, ונראה מה אילירן אומר. אני מבצע עבירה על לנדסברג כי הוא 58% מהקו. ליאן. האמת שהייתה התלבטות באמת קשה אם לבצע פאול מהיר או לא. הייתה איזושהי קונסטלציה אם מקבל את הכדור שם בן שימול, אז שלהט יבצע את העבירה, אבל כרגע מנסים בלי עבירה. תודה ליאן. לא עם הכדור, לאט מנסה לחטוף לו. עוד 10 שניות מעכשיו. לא מכניס את הכדור הזה פנימה לקילינגספורד וזה נכנס, אבל להפועל תל אביב יש מספיק זמן לנצח את המשחק הזה. שוויון 87. אתה מוכן להערכה או מה? אני מוכן ל4 הערכות גם, אין לי בעיה עם זה בכלל. אני אומר שהפועל טעתה, כי הפועל הייתה צריכה באיזושהי קונסטלציה לבצע פה עבירה, והנה היא קיבלה את הסל. נשמע את אברהמי עכשיו. מתן get the ball מפה. מתן לשם. מתן get the ball. בריין. wait, לשם. מתן get the ball. בריין. You make back pick to Adrian. Back pick to Adrian. All the way. Now. 2 options. Now. Elad. You make pick to Yaron. Now. If Adrian is open, you go on inside. If not, Brian, 7 seconds. Open to Brian. If not, Yaron, you get the ball. לא ראינו את הציור של אברהמי, אבל זה פחות או יותר מתן נאור יוציא את הכדור. אוסברי יצטרך לקבל את הכדור וללכת כל הדרך לטבעת. מצד שני תהיה חסימה של להט, אליהו ללהט. תן לי רגע, אני אסביר עד הסוף. הבעיה שזה הרבה, 8 שניות, אתה מבין? אנחנו מדברים 20 שניות על מהלך של 7 שניות. בסוף, אליהו צריך לחסום ללהט, ואולי יקבל את הכדור לשלשה מצד אחד. 7 שניות ו8 עשיריות לסיום. נאור מכניס את זה, לא למי. לאט מקבל את זה. אוסברי עכשיו, עד הסוף אוסברי! מחטיא את הכדור הזה, יותר בא מאחורה, והכדור נשאר של הפועל תל אביב. איזה פעולה מדהים. 3 שניות פחות עשירית. אין לו טיימאוט לאברהמי. אבל תשים לב לפעולה הנהדרת של ירון להט שהציל כדור בחצי כי מתן נאור נתקע. היה פה פאול של קילינגספורד, נותן מכה בכתף ימין. בהפועל ידינו כולם מסתכלים אל מסך הטלוויזיה. עוד 3 שניות. הזמן לא זז. האם הפועל מנצחת ברגע האחרון או שהולכים להערכה? להט. למי הוא מוסר את זה? עוטר. הכי מגיע לו לנצח את המשחק הזה. לא ככה, הכדור הזה קצר ואנחנו הולכים להערכה. איזה משחק בהדר יוסף. שוויון 87. תהיה לנו כאן הערכה, ואני באופן אישי ממש שמח. אנחנו רצינו משחק צמוד עד הסוף, והפועל, אתה יודע, באיזו תחושה של החמצה היא תעלה להערכה. חיפה בתחושה שאתה יודע, אתה גרוע מכל היא כבר עברה. ובוא נראה במצב של העבירות. תשמע, הרבה שחקנים עם 4 עבירות עמית, אבל בוא נראה מי מנצל את זה בהערכה. שוויון 87, אוהדים של הפועל שוב ככה מעכלים את מה שקרה כאן, ועוד מעט הם יצטרכו לחזור לשיר ולרקוד. אנחנו במהלכה עם רבע גמר נוסף, כאשר נתניה מובילה על הפועל ירושלים 14-13. עוד דקה ו5 שניות לסיום הרבע הראשון, רבע הגמר שהתחיל בשעה 29. רק נתניה שבשנה שעברה ניצחה בשלב הזה את הפועל ירושלים. החטאה של סולומון, עוד ניסיון שם מתחת לסל, ריץ' לא מצליח, וברנר מוציא את נתניה להתקפה כאשר היא מובילה 14-13 לקראת סיום הרבע הראשון. והנה נתניה, לא, אין שם נקודות, הכדור יהיה של הפועל ירושלים, ושהסל הזה כן מאושר לטוני ווישם, ונתניה עולה ל-17-13. ואנחנו חוזרים להצגה המרכזית של הערב בהדר יוסף. נשמע את מיכל קודם. כן, אז שוב המינאווי עם הרבה מאוד מילים מדרבנות לשחקנים שלו, לוקחים אוויר במכבי חיפה ומנסים להיכנס עם כל האגרסיביות לדקות האחרונות והמכריעות האלו. חיפה עם לואו, בן שימול, לנדסברג, רובינזון וקילינגספורד. הפועל תל אביב עם נאור, עוטר, אוסברי, איתן ולהט, ואנחנו עם ליאן.
אברהמי אומר משחק חדש, חבר'ה, תשכחו מה שהיה עד עכשיו, תפתחו טוב את הערכה. לא זורק ומחטיא, ריבאונד אוטר. שמע, קילינגסוורט עם 4 עבירות כבר שעה, עמית, והפועל לא משחקת נכון על אוטר. ראינו מהלך אחד שהיא קלה סל, ותראה, נותנים שם לאוטר להתחפר, ואתה יודע, מאבקים. הנה עכשיו הוא מקבל את רובינסון, והוא נתקע, והוא עייף. ובא איתן ומחטיא. והמהלך פשוט צריך להיות, אוטר צריך לעלות למעלה, למהלך של בין שניים, לעלות את קילינגסוורט למעלה, ואז אם יש חילוף, לאט הולך על קילינגסוורט, או גל איתן. בן שימול לא מדייק. מהדורת מבט תשודר מיד בסיום הדרמה כאן. איתן עד הסוף, קולע ומעלה את הפועל ליתרון בהערכה. אתה הולכת לשירותים עכשיו? אתה לא מרשה לי ללכת לשירותים עכשיו? דקה אחת עברה בהערכה. לנסברג. בן שימול מכניס את הכדור פנימה לקילינגסוורט, 4 עבירות. יש כאן עבירה. תוקף? תוקף? מאיפה הביאו את השריקה הזאת? נראה לי פאול של איתן. עבירה חמישית של עבירה קילינגסוורט. חמישית של קילינגסוורט, גם אני חשבתי שהוא נתפס. עוד מעט נראה את זה במבט לא ראשון סגור על ככה. זה, לא סגור. חשבתי שהוא נתפס, תכף נראה. קילינגסוורט מסיים את המשחק. 18 נקודות ו8 כדורים חוזרים. לאט. עבירה. לנסברג עבירה שלישית, זה 2 זריקות. נאור עם 3 מ-5 מהקו. שוב נאור, בפנים. 4 להפועל, מכבי חיפה עדיין בלי נקודה. בהערכה, מהדורת מבט כאמור מיד בתום המשחק. וואט שמחתי, לנסברג נמצא שם, הכדור נופל לידיים של לאט. בראבו, שוב מתן נאור על התנועה של החסימה. אוסברי עושה את הסיבוב, זורק וקולע, והפועל עולה ליתרון של 6. 19 לאוסברי. נאווי לוקח טיימאוט. מכבי חיפה בלי נקודה בהערכה. אני לא מבין למה הכניסו את הווב הזה. סך הכל אפשר עוד... רוטברט שיחק עם 4 עבירות, היה לא רע. שומעים את אברהמי. כן, אומר אברהמי, תנו לבן שמעון את המטר כדי שלא יחדור, ומזכיר שוב, זה משחק שלנו שלא נפסיד אותו פעם נוספת כפי שעשינו קודם לכן. מיכל. עמי נאווי מדבר על החילופים ההגנתיים, שוב על האגרסיביות, הוא אומר אנחנו לא משחקים נכון בדקות האלו בשני צידי המגרש, אבל אפשר לעשות את זה הערב, הרבה אמונה. בן שמעון להתקפה ירוקה. לואו. ווב על לחסום. 9 להתקפה. לא נכנס, מוציא את זה החוצה. רובינסון ל3 נקודות. בפנים! איזה קרב, איזה קרב. אוסברי, נאור. עוד פעם עושים חסימת רוחב ומחפשים שם את אוטר. אוסברי דרך האמצע, סל מצוין.
אוסברי לוקח אחריות יפה מאוד בהערכה, למרות 7 מ-20 מהשדה. אבל השתפר מאוד. כן, כן. לנדסברג. 5 הפרש. רובינסון. שוב ווטר נמצא שם. עכשיו לאט. משימה שלישית של אדריאן ווטר היום. עשר להתקפה עבירה. האוהדים של הפועל כבר חוגגים, אבל טיפה מוקדם. כדור ראשון בפנים ללהט, המנוסה בן 34 שגדל ברמת גן ועלה ליגות עם 5 קבוצות. זריקה שנייה, בפנים, 7 הפרש. 2 דקות לסיום הדרמה. לואו, חיפה מחפשת שלושה. כל השחקנים של הפועל דופקים כאן על הפח מאחורה. כמו בימים העליזים של לא עולה אוסישקי. 3 נקודות, לא בכיוון, לא בכיוון, המשחק בידיים של הפועל. חיפה מאבדת שליטה בהערכה, דווקא בהערכה שהיא הייתה צריכה לבוא אליה עם מומנטום יותר טוב. אוסברי. סל עכשיו יסגור עניין, אוסברי מטייל, הוא מעלה את הפועל תל אביב ל9. עוד מעט ניקח שוב של הספסל של הפועל תל אביב. כל השחקנים והמאמנים וכולם כבר רוקדים. 99-90. לנדסברג. פאול שני של אוסברי. אני עדיין לא מבין איך נאווי מעלה את לואב, שהוא, אתה יודע, 2-3 קמו בקבוצה הזאת. דקות מכריעות, אמנם עם 4 עבירות רוטברט, אבל רוטברט באיזשהו מקום יכול לשמש תחנה האחרונה מתחת לטבעת. כדור שני, מדויק. עוד דקה ורבע, אוסברי, לאט, שוב אוסברי! 101 הפועל תל אביב, 92 מכבי חיפה. הפועל תל אביב בדרך לנוקיה לחצי הגמר, לואו ל3, מחטיא הכדור של הפועל תל אביב. עוד דקה אחת לסיום. איזה יופי לראות עכשיו את הקהל של הפועל שחוגג, אפשר כבר לומר, עלייה לחצי הגמר. הפועל תל אביב שיחקה בחצי הגמר בפעם האחרונה ב-98. אוסברי סוגר כאן עניין. הפועל תל אביב עולה לחצי הגמר, היא מעיפה עוד קבוצה מליגת העל, את מכבי חיפה. 104-92. הערכה שייכת כל כולה להפועל תל אביב. אוסברי נתן רבע שלם. בואו נראה את התמונות עכשיו מהספסל של הפועל תל אביב. תאמינו לי, זה יותר מעניין מהמשחק. בואו נראה את הספסל של הפועל, הנה. אוי, איך הקהל של הפועל רוצה מפגש עם מכבי. אני מקווה בשבילו שזה לא יקרה השנה בנוקיה. תחכו עם זה עוד שנה, כי זו יכולה להיות חוויה לא נעימה. אבל את מי זה מעניין עכשיו? אוסברי, בסופו של דבר, אוסברי הוא האיש של הפועל תל אביב! וואו, איזו הערכה! לבד הוא מנצח את מכבי חיפה, שחקן של חיפה שלחה לטבעון ולא רצתה אותו. 30 נקודות לאוסברי, 32 מוטר, 14 לנאור, משחק גדול עם 9 כדורים חוזרים. הפועל תל אביב חוזרת לנוקיה, האדומים בחצי הגמר, הם מעיפים את מכבי חיפה. איזו חגיגה כאן בהדר יוסף, אי אפשר שלא להתרגש.